הנה עולים השחקנים אל קר הדשא, אל המפגש השלישי העונה בין ביתר לבין מכבי פתח תקווה. ביתר ניצחה בשני המפגשים הקודמים 3-0 במשחק הראשון במחזור התשיעי, כששוע כובש פעמיים, ינקוביץ' מוסיף עוד שער, 2-1 במשחק השני, ניקולסקו כבש לפתח תקווה, תמיר עדי ובואצ'י עלו מהספסל, השלימו מהפך בעצם בניצחון הראשון של יוסי אבוקסיס בתפקיד. יש אווירה, אנחנו אפילו, אתה יודע, ביתר נשארה בליגה, הכל היה אמור להיות רגוע, אבל הקהל הגיע. כן, בסך הכל כמות לא רעה של אוהדי ביתר. אתה יודע, המועדון הזה עבר טלטלה השנה הזאת, עבר ימים קשים, וכשיש הרגשה קצת יותר טובה, אז האוהדים באים לסיים יפה את העונה. אנחנו מצטרפים לקרוז עם הטקס של עמותת בית הגלגלים. להעלאת המודעות לשילוב חברתי של צעירים עם מוגבלויות. עמותת בית הגלגלים פועלת 42 שנים לשילוב חברתי של צעירים ובוגרים עם מוגבלות. לעמותה 6 בתים בפריסה ארצית, והיא מלווה כ-500 צעירים ובוגרים עם מוגבלות בעזרת מאות מתנדבים מכל חלקי החברה הישראלית. לצד המשך הפעילות למען הצעירים עם המוגבלות, בית הגלגלים שמה יעד לפיתוח פעילות בתחום הספורט. ספורט הוא חלק מכל חברה ותרבות בעולם, וגם לאנשים עם מוגבלות צריכה להיות האפשרות להתאמן ולהתחרות. חפשו בגוגל שווה בין שווים בספורט ותרמו לפיתוח והקמת פעילויות ספורט לחניכי בית הגלגלים. כן, תמיד חשוב לתרום, והנה 22 השחקנים כאן עם השלט שווה בין שווים גם בספורט, עמותת בית הגלגלים. שלושה ניצחונות רצופים לביתה ירושלים, 2 נקודות מ5 משחקים האחרונים למכבי פתח תקווה, ברור לגמרי מי במומנטום ומי לא. לא רק מי במומנטום, איך הקבוצות באות למשחק הזה, ביתר אחרי ניצחון בדרבי קריטי, למכבי פתח תקווה אחרי הפסד ביתי 4-0 לנוף הגליל. הימנו. יש אווירה, הנה ההרכבים, נתחיל עם ביתר. כן, ביתר ירושלים עם 2 שינויים מהדרבי. תמר ניצן כמובן בשער, מיכאל אוחנה שנמצא בכושר מצוין, ישחק מתחת לשלישייה הקדמית, אופיר קריאף שעבר איזשהו ניתוח וסיים את העונה, כמובן שלא בהרכב היום, כשתמיר עדי פותח על חשבונו. ניר לוי ישפוט את המשחק הזה, חסן וטליס יעזרו לו, ויטלי בונדר היא השופט הרביעי. בבר ימתינו לאירועים חריגים ומעוררי מחלוקת ליבה ובוחבוט, וזה הצד השני. כן, מכבי פתח תקווה ב-4-3-3 עורכת 4 שינויים מהתבוסה לנוף הגליל, 4 שינויים כמובן מקצועיים. עידו שחר שהחמיץ בשבוע שעבר את הפנדל הקריטי ממשיך להיות השחקן שצריך להוביל אותם עם שלישייה קדמית סך הכל די מסוכנת.
יוצאים לדרך, המחזור ה-31, ביתר ירושלים, מארחת את מכבי פתח תקווה, שניר לוי ישרוק, אפשר לצאת לדרך, עידו שחר מוציא את מכבי פתח תקווה במשחק הכי חשוב שלה בפלייאוף התחתון, כי הבא אולי יהיה עוד יותר חשוב, אבל אם תפסיד את זה, הסיכוי שלה לשרוד יהיה אפסי. ואחרי 5 משחקים ללא ניצחון, זה המשחק עבור עומר גולן, עבור הלבנים, שתוקפים את השער שמימין, שחר מקבל כדור, וזה מורחק. ביטון מרחיק את זה, מועד שימורית. הנה עבירה של אוחנה, שני שחקנים של פתח תקווה על הדשא. קודם כל פתח תקווה נראית מאוד נחושה בדקה הראשונה, וזה מה שהיא צריכה להיות, מאוד מאוד נחושה היום. זה לא קל לבוא אחרי תבוסה ביתית לנוף הגליל 4-0, השחקנים צריכים להרים את עצמם, אין להם זמן להתאושש, ופתיחה טובה והתחלה טובה יכולה גם להשכיח את המשחק הקודם ולגרום להם להיות מרוכזים במשחק הזה שהוא החשוב מבחינתם. שחר עם כדור טוב, אבל דיניס לא היה מוכן, ואנחנו עם נטע לוינסון, דיווחים ראשונים בשני הצדדים. אהלן חברים, לירן ומוטי, אז כן, קודם כל ביתר ירושלים מצידה מגיעה לכאן משוחררת ונינוחה, רוצים להשיג עוד נקודה לפחות כדי להיות בטוחים שהם נשארים, והמטרה העיקרית פשוט לסיים את העונה הלא פשוטה שעברה עליהם בצורה כמה שיותר טובה, לנסות ולחבר ניצחון רביעי ברציפות. בצד השני פתח תקווה, לחץ עצום במועדון, בעיקר אחרי השבוע הקשה שעבר עליהם, יודעים שזה הזמן שלהם לקחת נקודות. עומר גולן מחליט לעשות זעזוע קהל אחרי התבוסה, 4 חילופים, כששלושה שחקנים שחוזרים היום להרכב, ערד בר, דור אלו וירדן כהן, לא פתחו מעל 3 חודשים, חוזרים להרכב, מקווים שאולי הזעזוע הזה יביא גם נקודות. בינתיים הכדור הזה אל בועט שעוצר, וזה מורחק, אבל עדיין לא הסתיים ההתקפה. אוחנה רוצה את הכדור, ממתין לעזרה, או שיעשה את זה לבד. הנעת כדור טובה עד כאן, עזריה, עזריה מעביר, בועצ'י מקבל, בועצ'י עכשיו אל ביטון, ביטון יודע להגביע, הוא ממתין, מעביר כדור טוב, והנה 1-0! רוטמן, בועט פנימה, אל הרשת העליונה, ביתר ירושלים, עולה על הלוח, בהתקפה הראשונה שלה, מכבי פתח תקווה, שפתחה, עם כל כך הרבה תשוקה, עם כל כך הרבה רצון, אבל צריך גם לדעת לעשות הגנה. האיש הזה יודע את זה. 1-0 בצהוב, צהוב שחור. שמע, מה אני אגיד לך? בשביל מכבי פתח תקווה, אני לא רוצה להגיד שזה נוקאוט, כי יש עוד כל כך הרבה זמן, אבל זאת מכה, פשוט מכה אדירה שהיא מקבלת פה. לפתוח עם רצון, עם התלהבות, ובהתקפה הראשונה, להיות עם הגנה מבולבלת, לא להבין. תראה, ינקו לוקח פה כדור, אבל רוטמן חופשי לגמרי. לא, זה דיניס, דיניס הולך לכדור לא נכון. תראה, דיניס, הוא פוגע בכדור, הוא לא טוב. זה מה שמבלבל את כל שאר השחקנים מאחוריו. והערבוביה הזאת משאירה את רוטמן חופשי לגמרי. ואם אמרתי במשפט הקודם, שלמכבי פתח תקווה חשוב מאוד להתחיל את המשחק טוב כדי להשאיר את התבוסה מאחוריה, אז הנה היא מקבלת מכה שאנחנו לא יודעים עכשיו איזה כוחות יהיו לה לצאת, אבל בגלל שיש כל כך הרבה זמן היא צריכה לחזור מהר ובגלל שיש כל כך הרבה זמן ולא להרים ידיים. נבדל ואין נבדל, שער חוקי של רוטמן השלישי שלו העונה, וזה קרה מהר. רוטמן ביתרון אחרי 3 דקות. טוב, אז פתיחה סוערת. הפתיחה, אתה יודע, 2 דקות ראשונות היו דווקא של מכבי פתח תקווה, אבל עכשיו הכל כן, אבל התחרפש להם. כנראה שהחוסר ביטחון הזה שיש בהגנה של פתח תקווה גורם לזה שחצי מצב הופך גם לשער. כבר יש עניינים על הספסל של מכבי פתח תקווה. גני מסתבך? לא, לא מסתבך. ביתר תנסה לצאת קדימה. קולסקו לוחץ. כדור הזה מורחק, שחר מגיב ראשון. הופמייסטר. הולך את הכדור.
זה מגיע טוב, ניקולסקו. ניקולסקו לא מצליח להעביר את זה. שוב אוחנה, אבל דומביה משתלט על הכדור, לא, פתיחה. דומביה חיכה במרכז, לבנדה, אבל הכדור לא הגיע אליו. אלו מקפיץ, ועוד הרחקה, והופמייסטר בועט. יש לנו קצב טוב בפתיחה. עוד כדור אל הופמייסטר. אלו. יש שם נגיעת יד נטע ואנחנו איתך. כן, אז הגול המהיר הזה של בית"ר ירושלים גרם פה לדממה, לספסל של מכבי פתח תקווה. עומר גולן עוד ניסה ככה לעשות תנועות לשחקנים של תרימו את עצמכם, אבל נראה לי שגם את עצמו הוא לא ממש שכנע. עמד פה כמה דקות עם ידיים שלובות והוא נראה מאוד מאוד מיואש. ראינו שוב את השער שכבשה ביתר ירושלים, טעות איומה של דיניס. היה שם שחקן של ביתר ירושלים שהיה לדעתי קצת בנבדל, אבל אולי העובדה שהוא בכלל לא נגע בכדור גרמה לזה שלא הרימו את הדגל, אבל אני לא בטוח שזו החלטה נכונה. בוא נראה את זה עוד פעם. כן, תסתכל, כי השחקן שעומד לפני דיניס הוא משפיע על המהלך, הוא מבלבל את דיניס. גם זה שהוא מפספס את הכדור גורם לדיניס להתבלבל. יד נראה את זה שוב. טיים תמיר עדי. ביטון קבל עכשיו עזריה, מסתובב רוטמן, ביטון שוב עורד ביטון, שוב רוצה את הכדור, זה מגיע אליו, רוטמן מקבל, רוצה בחזרה שועה, זה מורחק, אבל תראה מה קורה לקישור של מכבי פתח תקווה. שוב כדור ביתרי, ביטון מקפיץ. וזה בנדה. והכדור הזה בחוץ. בואו נראה שוב. תסתכל על השחקן, תראה את דיניס. יש לפניו שחקן של ביתר. יש לפניו שחקן של ביתר. אבל הוא לא בנבדל. ואותו שחקן כן משפשף שם את הכדור וגורם פה... אבל הוא לא בנבדל, מוטי. אוחנה לא בנבדל. לא בנבדל? לא. לא, יש זווית... בהתחלה יש זווית קטנה שזה נראה שהוא בנבדל. יכול להיות שהשחקן הרחוק בסוף שזה ירדן כהן... לפחות מהזווית הזו לא נראה שהוא בנבדל. תראה, עבר אני בטוח שעשה את הבדיקה שלו, ואם עבר לא יתערב... בטח שהוא משפיע על המהלך, הוא לא בנבדל. אם עבר לא יתערב... אז סביר להניח שבדקו את זה בצורה כן. טובה. יש לנו קצב מהיר בפתיחה ומכבי פתח תקווה. בוא נגיד, נראה כאילו יצא מהאלים, ישר מחדשת כן. את ההתקפות שלה. מכבי פתח תקווה, מה שנראה לי בעיקר, זה ההגנה מאוד מאוד מבועלת. הגנה לא בטוחה שכל פעם שביתר מתקרבת לרחבה ויש כדור רוחב, הם מתבלבלים והם מבוהלים. חוץ מנוף הגליל והם שם בחשדות מכבי פתח תקווה יש את ההגנה החלשה בליגה. כדור ביתרי, יש שם פגיעה, תמיר עדי על הדשא. הקדנציה של יוסי אבוקסיס בביתר התחילה רגע. בוא נראה שוב. כן, הנה רגע, המסירה. זה קו שקיבלנו מעבר. ועל פי זה הם שפטו. והחליטו. אני חושב שהחליטו נכון.
כן, מוסר אחורה. ביטון נמצא בעמדה קדמית יותר ומוסר אחורה, לכן מי שמשפיע על המהלך לא נמצא ונבדק. אנחנו ממשיכים, איתן ממשיכים, נמצא עוד אחד, מרגישים טוב על קר הדשא, צהובים שחורים. אמרנו כבר, משחק אחד לשר של אבוקסיס, פתח עם ניצחון אחד משבעה משחקים, זה היה, זה לא נראה טוב, אבל אז הגיעו שלושת המחזורים האחרונים, שלושה ניצחונות. תראה, כשיוסי הגיע ביתר הייתה מפורקת, לדעתי מקצועית, אולי אפילו יותר ממקצועית. גם השחקנים כבר לא האמינו בעצמם. בוא נראה רק שנייה לאן זה הולך. זה הולך טוב בינתיים, בואו נראה. אבל ביטון עוצר את המתפרצת. התוצאות לא היו מרשימות גם כשאבוקסיס הגיע, אבל באיזשהו שלב הוא הצליח לייצב את הקבוצה, לעשות אותה קצת יותר מאורגנת ומסודרת ויותר קשה. וההישג הוא שבסופו של דבר הכי חשוב היה זה שני המשחקים האחרונים, שהוא מנצח את הקבוצות שאיתו בקרב הראש בראש, גם נוף הגליל, גם הפועל ירושלים. נצח על האפס. אם אבוקסיס הגיע במטרה להשאיר את ביתר ירושלים, הוא עמד במשימה. וזה בסוף מה שמסתכלים. גם לנצח על האפס, זה אומר הרבה, כמו שאתה אומר, על הארגון, על היעילות. אולי לא כדורגל יפה במיוחד, אבל מי צריך כדורגל יפה כשצריכים נקודות? את זה הוא הביא. דיניז, שחר. כדור אחורה. עונה שעברה נצחק על מכבי פתח תקווה 2-1. הנה ניקולסקו משאיר כדור, אין נבדל, יש שוויון! מכבי פתח תקווה חוזרת בדקה 12. איזו פעולה נהדרת של ניקולסקו שמבשל, ואני כמעט בטוח שלא היה נבדל. דעתי זה המגן השמאלי, המגן השמאלי, ירדן כהן מתגנב שם מאחורי כולם. זה הכדור, אין נבדל, אין נבדל, הוא מגיע לגמרי מאחור, לוקח את הכדור יפה. הוא מגיע לגמרי מאחור, אבל המסירה הייתה ממש, ממש ברגע שבו הוא פוגש את קו ההגנה הביתרי. וגם הוא עושה את זה יפה, כי הוא מפקיע ברגל ימין. הוא שמאלי, הוא נכנס עם הכדור יפה פנימה, מצליח לתת לו סתירה לפינה הרחוקה. קודם כל, גול יפה. אתה עושה את זה באומנות. מגן שמאלי נותן פה שער ברגל ימין וגול של חלוץ. לגמרי. אבל צריך לבדוק את זה. אני לא משוכנע שלא היה נבדל. זה מאוד גבולי. הנה. איפה נבדל? רגע, נכון, אין נבדל, אין נבדל. הוא מגיע הרבה לפני שהכדור שוחרר. זאת אומרת, הוא נכנס מאחורי כל קו ההגנה. נכון. טוב, אתם מוזמנים ולענות, האם ההחלטה למחזר את המהלך הייתה נכונה? תוכלו לזכות בפרס. השופט ממחזר, ומה איתכם? תמחזרו ואולי תזכו בפרסים. תמחזרו, זה מה שעושים היום. ירדן כהן מפקיע את השער השני שלו העונה, שיכול להתברר כאחד השערים החשובים של העונה הזו. הוא מכבי פתח תקווה, הוא כבש הניצחון הראשון של העמלה בסימה העונה אי שם בתחילת אוקטובר מול הפועל חיפה. תשמע, מבחינה פסיכולוגית, אם אתה מוביל 1-0 פה בטדי בשלב מוקדם, בדקה השנייה, יש לך לפעמים את הנטייה, אוקיי, אני מוביל 1-0, עכשיו נלך אחורה, נשמור על 1-0 עד הסוף ואני אחזור הביתה. כשאתה חוזר מ-1-0 ל-1-1, זאת לא תהיה חשיבה. מכבי פתח תקווה עכשיו תקבל תנופה גדולה מהשוויון הזה, וזה ידחוף אותה קדימה לחפש שער נוסף. והנה ממשיכה לעוד התקפה, כדור ניקולסקו לא הולך לצד שמאל, ומגיע בנדה, בנדה ברחבה, מסיק כדור קרן. בתנופה קיבלה פתח תקווה. זה עכשיו מחזיר אותם לחיים ושולח אותם קדימה עם הרבה מאוד התלהבות, ויש להם שלישייה קדמית מסוכנת. מה, ניקולסקו הוכיח פה? ניקולסקו, בנדה מהיר, דומביה מהיר, שחקנים שיודעים לבעוט לשער. ניקולסקו
אולסקו זה בישול שלישי, יש לו גם ארבעה שערים. הנה סיבוב הכדור, אבל הוא חזק מדי, גבוה מדי. רבע שעה ראשונה, 1-1. תמיד טוב להתחיל עם 1-1 את הערב הזה, מה ב-0-0. כן, בהחלט, מה אנחנו בסך הכל רבע שעה בתוך המשחק. הנה שוב, תראה איזה יופי, הוא לוקח את הכדור ועם רגל ימין, גם הוא מפתיע את איתמר ניצן כי הוא בועט מהר. תסתכל, הוא לוקח את הכדור נגיעה אחת, וטק ישר עם הימין, מצליח לתת לכדור סתירה מהירה. לוזון עדיין כפו. באמת החדיר. דן עזריה, בית הירושלים שוב בהתקפה. אוחנה מקבל, מעביר לאחור. עזריה, אוחנה. שוב אוחנה, מסתבך. היציאה קדימה עכשיו של הופמייסטר, והופמייסטר משגר את הכדור לבר. ארד בר יחד עם ניקולסקו, מעביר את זה שמאלה. בנטה שם. דומביה בצד הרחוק, ניקולסקו מול תמיר עדי. עדיין ניקולסקו נכנס טוב לרחבה. מעבר בלי בעיה את תמיר עדי. הופמייסטר, שליטה של פתח תקווה עכשיו. קבל את הכדור, יחד עם בנדה. צהוב, מה יש בכלל לדבר? מה יש לדבר? רודף אחריו, בועט בו מאחורה בפראות. זה צהוב. נכון. אז זה ברור לך שאם המגן היה בועט ככה בירדן שועה, בלי בכלל לחשוב, הוא היה מוציא לו צהוב. כדור החופשי לפתח תקווה, וזה הולך החוצה. אבל אין ספק מי טובה יותר. פלשר עם הנגיחה. מאוד מסוכנות הגבעות של עידו שחר. הוא מכניס את הרגל מצוין, יש לו בעיטה נקייה, הוא מסובב טוב את הכדור. אבי לא רגוע. הוא כועס על ההחלטה פה לשרוק לעבירה שלטענת הספסל של מכבי פתח תקווה לא הייתה. הנה כדור שהולך ימינה, כדור מדויק. שועה משתחרר, וואג'י רוצה לקבל, רוטמן! משחקים כדורגל, משוחרר, בכיף, שמביטים, שמסתכלים, מסירה פשוטה, ביתה פשוטה, 2-1 ביתה. כן, אבל שוב, אי אפשר להישאר בליגה כשאין לך הגנה. תסתכל איזה שערים מכבי פתח תקווה סופגת. פשוט לא להאמין. בינתיים אנחנו רואים את לוזון והקהל הביתרי, אבל בואו נתרכז בצמד של האיש הזה. אבי לוזון לא צריך להיות שם, אוהדי ביתר מקניטים אותו ומתגרים בו, הוא לא צריך להיות שם. תסתכל על הבלמים של מכבי פתח תקווה, תסתכל. בלם קופץ, מפספס את הכדור, אין אף אחד שיסגור, חור ענק. תסתכל, 1, 2, 3, 5 שחקנים של מכבי פתח תקווה, 3 שחקנים של ביתר, כל כך הרבה מרווחים בין השחקנים של פתח תקווה. בלם אחד מפספס, בלם אחד הולך לסגור אותו. ומכבי פתח תקווה יכולה להמשיך להיות טובה, ויכולה להמשיך להתלהב, אבל בלי הגנה, אין לך מה לחפש במשחק כדורגל. צמד של רוטמן, מכפיל את כמות שערה בעונה, וכרגע לפחות, שוב ביתר ביתרון, שתי התקפות, שני שערים. אני אומר, אתה רואה?
רואה שההגנה של מכבי פתח תקווה פשוט לא קיימת. הנה עוד ניסיון של פתח תקווה לצאת קדימה. שועה עם בישול שלישי העונה. כמה יפה לראות את שועה, וזה קורה הרבה מאוד. הוא חושב על הבישול, לא חלוץ קלאסי שחושב רק רשת. הרבה חלוצים היו בוטים מזווית כזאת. ירדן שועה היום משחק בצד ימין. גם כשהוא משחק כחלוץ, הוא יודע לחלק מסירות גאוניות. זה אחת התכונות הטובות שלו כחלוץ, היכולת שלו לצאת החוצה, לעשות סיבוב, לראות תנועה של שחקנים סביבו. הוא עושה את זה נהדר. מכבי פתח תקווה עדיין לא ניצחה בפלייאוף התחתון, וגם הפועל ירושלים לא ניצחה עדיין בפלייאוף התחתון. הכל מתנקז אל השבוע הבא, אל המפגש ביניהם, והשאלה הגדולה, איך הן יגיעו? איך הן תגן על המפגש הזה? האם שתיהן אחרי הפסד? האם הפועל ירושלים תנצח ותגיע אל המפגש כשמכבי פתח תקווה רחוקה ממנה 4 או 3? כן, אבל תראה, כרגע מכבי פתח תקווה בלחץ, למרות שהיא משחקת טוב. שוב, אבל אפשר לשחק טוב מהיום עד מחר. אם אין לך הגנה, זה לא שווה. זה לא שווה כלום. מכבי פתח תקווה ספגה 6 שערים ב-90 ועוד 20, ב-110 דקות 6 שערים. אפשר להישאר בליגה? חביבי, 1-0 חדרה, נוף הגליל בפיגור. אז הנה, יש כאלה שבאים לעזרת לוזון. קודם כל, זה בעיקר עוזר להפועל ירושלים, שכרגע לה יש נקודה ביד. נכון. אבל זה עוד יום ארוך. כן, השבוע הבא הן נפגשות. היום הזה עוד ארוך. ברור, ברור. אבל הדרמה של הפלייאוף התחתון, 3 מחזורים דרמטיים במיוחד צפויים לנו. שוב יציאה קדימה של ביתה, שועה, משאיר את הכדור. איזו תהיה פתח תקווה עם השער הבא. יש כאן עבירה. ערד בר סוחט את העבירה, וערד בר גם משחק עם הרבה מאוד התלהבות. הוא מחלץ כדורים באמצע, הוא יוצא מהר קדימה. לא שיחק הרבה השנה ערד בר. בדרך כלל היה שחקן מאוד מאוד משמעותי בקישור של מכבי פתח תקווה. כן, רק הופעה 13. שחקן שלא ירד מהדשא בשנים האחרונות, אבל בכל מקרה למכבי פתח תקווה כדור חופשי במקום טוב. קולסקו דוביה, אבל זה כנראה פנדה. אבק בנדה, מלך השערים של פתח תקווה עם 7 העונה. 7 מתוך 28. רבע מהשערים שייכים לאיש הזה, אבל אני רואה שהוא זז, וזה דוביה. שחר? לא. שחר. כן, עידו שחר בועד. או שדוביה! ניצן לוקח. בטח, כן. מה קורה? מודי מדבר לא מעט על הבעיות בהגנה של מכבי פתח תקווה. צריך לזכור, מרקוס דיניז, רצו לשחרר אותו כבר בינואר, בסוף זה לא הסתייע. ושני המגינים שיש היום, דור אלו וירדן כהן. דור אלו, משחק אחרון שלו היה לפני כחודש וחצי, וירדן כהן, שהיה פצוע בתקופה האחרונה, בשלושה וחצי חודשים האחרונים שיחק 3 משחקים בלבד. אז אולי בין היתר זה מסביר את ההגנה הלא מתואמת של מכבי פתח תקווה. זה לא מסביר את השער הנהדר שהוא כבש, אבל בהגנה זה פחות הולך לפתח תקווה היום. אבל דיניז היו שנים טובות, עונות טובות במכבי, סליחה, בכלל בכדורגל שלנו. אבל תשמע, גם אי אפשר להטיל את כל האשמה עליו. זה משחק ההגנה, זה רביעייה אחורית. 35 דיניז.
שוב, מכבי פתח תקווה. הרד בר, שוב, הרד בר יוצא עם הכדורים טוב. ניקולסקו מקבל, מסתובב, דומביה ממתין, שוב ניקולסקו, שליטה טובה בכדור, סיום לא טוב. החלטה לא טובה וסיום לא טוב. שלושה שחקנים מחכים לרוחב, עידו שחר גם כעס עליו, תראה תכף בהילוך החוזר איך הוא כועס עליו. הוא מסתובב מצוין, הוא משתחרר נהדר, ומפה הוא רוצה להפקיע כששני שחקנים עומדים על הפנדל ומחכים לכדור שיוציא להם החוצה, בדיוק כמו שעשה ירדן שוע. שחר, הביתה לא הייתה מספיק חזקה וגם הלכה לכיוון שבו עמד ניצן, ובינתיים עוד כדור ארוך אל רוטמן. אלו, ראשון, ביתר לא ממש קיימת, האמת, חוץ משני השערים. דוביה, מקבל את הכדור, לא מגיע אליו. מכה פתח תקווה שולטת במשחק, מחזיקה בכדור, תוקפת יותר, אבל שוב, בסוף זה נגמר בזה שביתר עושה שתי התקפות וכובשת פעמיים. הופמייסטר, שוב ירדן כהן פותח מצד שמאל, עכשיו עידו שחר. ניקולסקו, לא מגיע לזה, גני מרחיק לקרן. מכבי פתח תקווה, אני מוכרח לומר, 26 דקות, כן. לא נראית רע. משחקים טוב, משחקים טוב, עם הרבה התלהבות, עם הרבה תנועה של שחקנים. מהירות בהתקפה. לא נראית כמו הקבוצה במקום האחרון בליגת הבורסה לניירות ערך, אבל בסוף מה שקובע זו התוצאה. כרגע 2-1 ביתר. תכף אני אתרגם לך לעברית, לא אגיד לך באנגלית, מה שפרגוסון אמר. הנה, זה ההזדמנות. פרגוסון אמר פעם שעם התקפה מנצח... רגע, אפרופו מנצח, בואו נבחר. תיכנסו לאפליקציית ספורט אחת, תוכלו לזכות בפרס. עכשיו בדומינוס, פיצה סיציליאנית פלוס משפחתית קלאסית ב-60 שקלים כל אחת. המים מהאלפים הצרפתיים, מזוקקת 7 פעמים, מולין, וודקה מולין, הנדמייד וודקה. מן, יצרן האוטובוסים והמסעיות המוביל באירופה, מוביל בטכנולוגיה, מוביל בבטיחות. נשלים לך את המשפט של פרגוסון. עם התקפה מנצחים משחקים, עם הגנה זוכים בתארים. אז מכבי פתח תקווה לא תזכה בתארים, אבל היא לא תישאר בליגה בלי הגנה. האם עם התקפה עושים שוויון עכשיו? ניצן עודף את הכדור ומגיע לדומביה, ושוב בנדה מקבל, מולו בואצ'י. ירדן כהן פותח לו, ובנדה לא מצליח לחדור, והכדור הולך ימינה. ובואו נראה את היציאה קדימה של ביתר ירושלים. רוטמן מוקף ומשאיר את הכדור לבואצ'י, שוע רוצה את זה. בצד השני אוחנה, כמעט ולא אמרנו את השם הזה מאז שער ראשון בעצם. דוביה חוטף נקי, מכבי פתח תקווה צריכה להוציא את הכדור, כי יש לה שחקן ששוכב על הדשא, והייתה עבירה עליו שאני לא מבין איך סניר לוי לא ראה אותה. לא בתוך הרחבה. בתוך הרחבה. זה השחקן הזה ששוכב, הייתה עליו עבירה ברורה. לא בטוח, בוא נראה. זה לא זה, זה דומביה. נכון. עושה את הפריצה. עכשיו, כאן, תסתכל. אין פה עבירה. לא, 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 לא. עכשיו, ירדן כהן גונב את הכדור. זה לא עבירה, אבל הוא מקבל בעיטה. ביטון בועט. ביטון מרחיק את הכדור. זאת לא עבירה. לא עבירה, אבל בזמן ההרחקה, הרגל שלו פגעה בירדן כהן, אבל לא הייתה עבירה. אבל הוא כן קיבל מכה. עוד שאנחנו רואים שם את ההתייעצות של סניר לוי עם אנשי עבר. הם כן בודקים את זה לדעתי. כן. זהו, המשיכו. מסכים איתך. עוד פעם ננסה להגיע לכדור. שחר. שמע,
תשמע, ברנלי עשתה מהפך אדיר ועוברת את לידס בטבלה. זה מכניס את לידס לעוד יותר לחץ לקראת המשחק שלה מול אחת משתי הקבוצות הכי טובות בעולם. 7:20, אוטוטו, זה יוצא לדרך. בהפסקה אנחנו נדבר גם על רפיניה, הכוכב הגדול של לידס יונייטד. דן עזריה. לשעבר. לא ישאר שעה. זה כן. ביטון. כדור טוב, אבל בואצ'י חלם. לא רץ. אבל תסתכל, גם הכדור הזה חותך את ההגנה. לא ראית בלם שתקף את הכדור והרחיק אותו. הוא פשוט לא היה שם אף אחד. הנה, אוחנה נתן הכדור הזה לצאת. שניים התנגשו בלבן. הכדור של הצהובים שחורים. ובואצ'י ממתין, בואצ'י בועט, אבל חלש. ולא היה חסר הרבה שביתר תהיה עם 3-3, עם עוד התקפה שמסתיימת עם ביתה לשער מתוך הרחבה. הנה ניקולסקו, הכדור הזה הולך לקרן. ארבע התקפות ביתר עשתה, היא הפקיעה פעמיים, היא כמעט הפקיעה בהתקפה, זאת הרביעית. תסתכל עוד פעם, מצליח בואצ'י לשחרר את הביתה, והכדור הקודם שחתך את כל ההגנה ופשוט לא היה שם מספיק שחקני ביתר. כדור הקרן. וניצן לוקח את הכדור בסופו של דבר. 32 דקות במשחק הזה, בינתיים קצב טוב ושואה רוצה את הכדור, אוחנה איתו בצד השני, בואצ'י, אוחנה מעביר את זה ימינה, בואצ'י ממתין, אוחנה נכנס לרחבה, הכדור הזה לבואצ'י, ומגיע ביטון. אמיר עדי. הנה עוד ניסיון להיכנס שם של עמית כהן. מיכאל אוחנה. הכדור ננסה להעביר אותו ואלו ישיר את זה ליאנקו. אני מסתכל על בואצ'י, הוא עשה ספרינט, הוא כבר 3 דקות בלי אוויר. ספרינט אחד. ומה יש? בואצ'י העונה, אז שהגיע 5 שערי ליגה. הופמייסטר ושחר במרכז השדה, בינתיים מכבי פתח תקווה שמגיעה הרבה יותר לרחבה של היריבה מאשר ביתר, לא מצליחה באמת לאיים על קבוצה למעט השער. הנה עוד כדור שמורחק. הדקה 35 מתחילה, 4 ניצחונות רצופים בפעם האחרונה לביתר, זה קרה לפני 2.5 שנים, נובמבר 2019. של הופמייסטר מכניס אותו, האם היה מגע? עוד ביתה מצוינת, והפעם ניצן לוקח את הכדור שהיה צריך לקחת, ובכל זאת יום טוב.
גם ההצטרפות של ארד בר שוב ושוב, וגם ניקולסקו מאוד מסוכנים מהמרכז. דיניס. עכשיו בואצ'י. שוב המנקה, אבל אין שם אף אחד, אבל תראו את הניסיון שם של רוטמן. בואצ'י חוטף, יש עבירה. מגע קל, יש מגע קל, לא שולקים על זה. ניקולסקו. תרצה שוב של כהן, מקבל את הכדור, משאיר אותו שמאלה. שחר במרכז. אבל הכדור של עזריה, והוא מעביר לאוחנה, ואוחנה אוהב את הכדור. אני לא חושב הפעם שהייתה עבירה, אבל אין ויכוחים מהצד של פתח תקווה. כדור ביתרי. עזריה, בר נכנס. אבי לוזון, עומר גולן, המתח ניכר וברור. הנה דומביה מסבך את ההגנה שלו על היציאה קדימה של כהן. בנדה מקבל, בנדה חותך טוב, ניקולסקו יחד איתו. הגנה טובה של תמיר עדי, ועכשיו היציאה קדימה. אוחנה, שועה, שועה מסתובב ומעביר את זה אל בואצ'י. שוב שועה, בואצ'י יוצא נהדר ומעביר את הכדור ימינה, ואיתם בהתקפה הזו עם שישה שחקנים פתח תקווה כבר ארוחה. בואצ'י במרכז, הכדור הולך אל רוטמן. שועה. ביטון. עזריה מעביר את הכדור. עדי. שבע דקות אחרונות, במחצית הראשונה, הכדור של אורן ביטון. אוחנה מתפנה, מקבל את הכדור. כדור טוב, עדי, מכוון ו... לא בדיוק, ראשון המטה. בני סכנין מול מכבי תל אביב הערב בפלייאוף העליון. באמת משחק הרבה יותר חשוב בסכנין, שרוצה את המקום הרביעי. מכבי תל אביב יודעת שאליפות היא כבר לא תיקח. בכל זאת, צריך להישאר, רוצה להישאר בכושר עד סיום העונה, אבל בליגה זו עונת כישלון. אני גם לא חושב שמכבי תל אביב לא ניצחה את סכנין. פעמיים אני יודע בוודאות שלא, כי היינו שם במחזור הפתיחה של העונה ו-0-0 בבלומפילד. זה המפגש הרביעי. זה הרביעי. חסר לנו אחד. מכבי גם באה אחרי 5-0 בדרבי, וזה כמובן תנופה גדולה. ארבעים דקות בטדי לא ניצחה העונה. 1-1 במפגש האבוד,
היה בין ה-0-0 ל-3-1 של סכנין. ואם סכנין תשלים באמת עונה חריגה ונדירה מהבחינה הזו מול הצהובים. טוב, אנחנו עם שחקן מנצח. זמן טוב לבחור, אפליקציית ספורט אחת. כשאתם מזכירים דירה לדיירים שאתם לא מכירים, אתם מאמרים, לבדיקת רקע חינם, ייכנסו לוויצ'ק. גו מציג, סדרת חטיפים עם 20 גרם חלבון, המכילים BCAA. גו. קחו את החלומות שלכם ברצינות, על שולר שחר. בינתיים מכבי פתח תקווה מנסה, יש לה עוד פחות מחמש דקות במחצית הראשונה. שחר, בנדה, ניקולסקו משאיר את הכדור, עכשיו האוויר אל דוביה. דוביה יכול לבעוט, דוביה שוב כמו בצד השני, גם פה אין דיוק. קצב קצת ירד, אלו הניסיונות, שימו לב, קבוצה שנמצאת בפיגור עם 8, ביתה רק 4, מתוכם 3 למסגרת, 2 פגעו. יופי של הכאב. משחק מצוין לרוטמן, 2 שערים, כל פעם שיש התקפה טובה הוא מעורב בה. בינתיים עוד יציאה קדימה של בר, מעביר את זה ועכשיו אלו. יופי של הנעת כדור, בר, זה נראה טוב אבל אין המשך טוב. בואצ'י מסתובב, מצליח להעביר את הכדור לרוטמן, אבל פלשר לפניו. שואה נשלח, הגיע לכדור, הצליח לשחות קרן, הוציא הכי טוב שהיה יכול. לא היה יכול להיות יותר מזה. בקושי הגיע לכדור בלשון בחוץ, גם לא היה למי למסור. הוא פגע בדניס ועשה מזה קרן. שואה, כדור אל ביטון, וביטון אל אוחנה. הרבה כישרון בצד שמאל עכשיו, ואוחנה מקפיץ למרכז. זה חוזר, זה יהיה של ביתר ירושלים. שתיים אחת ליוסי אבוקסיס. של תוספת, כלומר אנחנו הולכים וקרבים להפסקה.
דקה פלוס כמה שניות. אלו. דיניז. הנה בר. טומביה, טומביה מעביר את הכדור טוב, מקבל בחזרה, ניקולסקו שם ממתין, טומביה מהמרכז הולך אליו, בהזדמנות אחרונה, תתחיל שוב עבור מכבי פתח תקווה, הכדור הולך אל אלו, ביטון לפניו, חצי טובה לאורן ביטון, ועכשיו שועה מאבד, ועוד הזדמנות, דיניז. טומביה, אלו, ואלו... נשיא קרן. לא, כדור הולך החוצה. תשמע, מכה פתח תקווה הייתה יותר טובה במחצית הזאת. ללא ספק. למרות שהיא בפיגור של 2-1, היא החזיקה יותר בכדור, היא תקפה, היא ניסתה, הבעיה ששילמה מחיר כבד מאוד על הגנה רעה ברבע שעה הראשונה, ועלה לה ביוקר. תצטרך בחצי השני שההגנה תהיה הרבה יותר יציבה, וההתקפה תמשיך לנסות. הנה בר, נשיא קרן. שניר לוי אומר, לא, זה כדור ביתרי, המחצית הזו מסתיימת. ב-2-1, לביתה ירושלים. מכבי פתח תקווה חיכו על קר הדשא לפחות, כמה דקה וחצי יותר מביתר? יותר מדקה וחצי, יצאו מהר מאוד החוצה, מחכים כבר למחצית השנייה, ביתר יצא לה בעצלתיים. תשמע, זה... אתה יודע, זה משפיע, היא מובילה 2-1 ביתר, היא יודעת שנוף הגליל בפיגור, נותן לך איפשהו הרגשה, זהו, סיימנו את מלאכתנו לעונה הזאת, ומכבי פתח תקווה בראש אחר, צריך להציל את העונה הזאת, ונראה אם זה משפיע עכשיו על המחצית השנייה. אז בואו נשמע את נטע, ולמה ביתר יצא ממש עם הבאזר, ומכבי פתח תקווה חיכתה לא חצי מחצית, אבל הייתה כמה דקות על הדשא. כן, אז מכבי פתח תקווה מהסיבה העיקרית שעומר גולן כמעט ולא דיבר במחצית. היה שם די דממה במהלך ההפסקה, כשלכולם ברור המשמעויות, ובסך הכל היו מרוצים מהמחצית הראשונה. כמובן שהם רוצים הגנה, הרבה יותר, משחק הגנה עם הרבה יותר ריכוז כדי לא לחטוף את השערים הקלים שהם ספגו. בצד השני, ביתר ירושלים, למרות היתרון, לא ממש מרוצים ממה שהם ראו, לא ממש היינו במשחק, הם אומרים שם, הם בעיקר מחכים שמיכאל אוכל אני אכנס לעניינים ולאבד פחות כדורים, זה עיקר הדרישות. עמית כהן מעביר את הכדור, מחיאס עכשיו, תמיר עדי בא לקבל. הולכים אל דגני. אני שוב לאחור אל עדי. בוראצ'י, עכשיו דגני, נסה לצאת קדימה, וזה איכשהו מגיע לשוע, אבל שוע על הדשא בלי עבירה. בנדה, עמית כהן. כדור אל כהן, ירדן כהן כמובן. עדו שחר. מקבל בחזרה את הכדור שחר, אבל מחיאס מגיע לפניו. תראה, עידו שחר, גם אם מכבי פתח תקווה תרד ליגה, קיבל דקות משמעותיות כמנהיג, כמנהיג קבוצה, מה שלא היה לו. הוא שחקן טוב, לכן. הוא שחקן טוב, הוא שחקן אנרגטי, הוא עובד קשה, הוא התקפי, הוא הגנתי. עכשיו, שחר מקבל, מעביר את זה ימינה, אלו בא, אלו פועל. שוב פתיחה טובה של פתח תקווה. לא מאבדת תקווה בעיקר, זה הדבר החשוב מבחינתה, היא עוד מאמינה שגם את המשחק הזה אפשר להציל. שעות קשות עבורות על האיש הזה. כהן.
מכבי פתח תקווה ויתרה, לא ויתרה, היא עשתה את המהלכים שנכונים למועדון מבחינה כלכלית, גם אבדה וגם טייב אריבו, שחקנים שהיו פה מאוד מאוד משמעותיים בכל מה שקשור להפקעת שערים. הנה, הורדת הכדור, בנדה מגיע, ובנדה מאבד את זה וגם היה בנגדל. כל מה שהם עשו בשביל למלא את החלל הזה לא היה מספיק טוב. זה אחד המחירים המקצועיים. אוחנה עביר את הכדור, רוטמן ודיניס מרחיק, אבל מרחיק לא טוב, והנה שועה. לא, הייתה עבירה של תמיר עדיקח לטענת סניר לוי, ועל התגובה מקבל עדי כרטיס צהוב. ובואו נראה שוב, הוא לא רואה, אומר עדי, בואו נראה מה ראה סניר לוי ומה באמת קרה. מה, יש הרמת רגל? כן, יש הרמת רגל. הוא אמנם הגיע ראשון לכדור, אבל זה הרמת רגל מסוכנת. זה מה נקרא משחק מסוכן. לא, תמיר עדי ממשיך לטעון, אני בכלל הלכתי לכדור והגעתי ראשון. הוא צודק, הוא הגיע ראשון, אבל הוא הרים רגל גבוהה. וזו עבירה. הוא לא היה מקבל את הצהוב אם לא הוויכוחים. מבחינתו, השחקן שהיה מאחוריו לא היה רלוונטי, כי הוא הלך לכדור, הוא פתאום צץ לו מאחורה והכניס את עצמו לשם. בכל מקרה, לא צריך להגזים עם תגובות כאלה, ועכשיו יש לו צהוב. סתם צהוב, ניקולסקו. הכדור של בנדה, ובנדה מעביר את זה, שחר מפספס, אוף פייסטר מנסה להגיע, שוב שחר, לוי אומר תמשיכו. לא, לא, הייתה עבירה של אוף פייסטר. הפועל ירושלים, ביתרון של 1-0, אגדה מבקיע, איזה שער משמעותי בתחתית, כרגע הפער הוא 4. בין ירושלים למכבי פתח תקווה. אנחנו רואים עכשיו את הטבלה מולנו, מה המצב כרגע, וזה מצב מאוד מאוד משמעותי. מאוד משמעותי, כי נוף הגליל, עזוב רגע מכבי פתח תקווה, שתהיה חייבת לנצח בשבוע הבא, במושבה את הפועל ירושלים. נוף הגליל זה בעצם פיגור של שני משחקים, כי הפרש השערים שלה הרבה ופחות טוב, ושמונה שערים, קבוצה תחתית, זה לא משהו שאפשר לתקן בשני משחקים, ולכן בעצם הבדל של שני משחקים אם נוף הגליל לא תתאושש. התוצאה של בינתיים של הערב הזה של נוף הגליל היא הפתעה גדולה. היא ניצחה 4-0 את מכבי פתח תקווה, היא משחקת נגד קבוצה שאיבדה עניין בליגה והיא בפיגור. אבל כל הכבוד, כל הכבוד לחדרה. והיה תמונות של האוהדים הבודדים של מכבי פתח תקווה שעדיין כאן, לא הרבה, באמת שלא הרבה. ובכל זאת הגיעו, רגיל במיניבוס העירוני או בחמישה רכבים שונים. ניקולסקו מוריד את הכדור, בר מעביר אותו ימינה, אלו פותח נהדר. ארבעה ממתינים לכדור של אלו, אלו מעביר, ואיתמר ניצן לוקח. ועל הספסל של מכבי פתח תקווה יושב הדני למשל, גם עמית מאיר וינון אליהו ואינבי ותומר לוי ואיתן אזולאי, אלה השמות. אולי ג'יימס עדני יכול לסייע. למרות שפתח תקווה סך הכל מגיעה למצבים, אבל אולי צריך רענון. יש עוד הרבה זמן לפתח תקווה, צריכה להבקיע פעמיים כאן. קודם כל צריכה להתחיל מהראשון, השוויון. הכדור של בנדה, ניקולסקו פותח או חוצה את בנדה, ובנדה עכשיו חותך טוב, וזו התקפה עם בר שצריכה להסתיים עם שער. דומביה, הוא לא מסתכל על השער. זה עוד לא נגמר. הופמייסטר משאיר לדומביה, שקצת מנמנם. עכשיו הוא מעביר כדור טוב, אבל בר מפספס את זה, זה יצא.
היה אפשר להוציא מההתקפה הזו יותר מבחינת עומר גולן, יודע את זה. תראה את דומביה. חלוץ, מה עושה במצב כזה? בועט. או מוסר טוב. היה צריך לבעוט בנגיעה, לא לחשוב בכלל פעמיים. ביתר ממשיכים לעודד אמיר כהן על הדשא, אני עושה לו את החימום על הספסל, זרגרי ומרה וחוג'ה וגם פרדו וזין בחלק הקדמי, רצ'קין במגן ואפילו הסלבן החלוץ, ספסל מגוון. מי שקף שם, מישהו צריך להשתמש בו כרגע זה יוסי אבוקסיס. הרמן גם שם, עכשיו שלחו אותו להתחמם. בינתיים חטיפה, מכבי פתח תקווה, עם דומביה. שוב תנועה של בר שמצטרף שוב ושוב, ועכשיו הופמייסטר. בר. ברגע של הופמייסטר וגם דומביה מתערב. תראה את המלחמה של שחקני פתח תקווה, אבל הכדור ביתרי, בואצ'י שם עושה את התנועה שמאלה, שוע מימין. רוטמן מצטרף, הכדור של שוע לצד הרחוק, כדור נהדר! כמעט כמעט, אמיר עדי בועד. סגירה כן. גדולה של דור אלו. כדור טוב של שוע, שוב, דיברנו על זה בחצי הראשון. הוא לא רק חלוץ של הפקעת שערים, הוא חלוץ של מסירות נהדרות. מאוד חכם במסירות שלו, מאוד מדויק גם. כאן פה כדור גדול, אבל סגירה נהדרת של אלו. אתה יודע, דיברנו הרבה על ההגנה של מכבי פתח תקווה היום, והחולשה שלה, ולא הזכרנו. בלוריאן היה הבלם המוביל של הקבוצה הזאת, והוא פצוע הרבה זמן, חסר מאוד בהגנה. הנה הקשתה! אין מי שיסיים! תמיר עדי שוב היה שם, זה עוד לא נגמר. ביתר ירושלים, עם השלישי אולי בדרך, כהן בועט החוצה. אבל היו דקות טובות של הצהובים, עוד החמצה. תמיר עדי שעד עכשיו לא מאמין שהוא החמיץ, הוא מסתנן שם בין כולם. הנה פה הוא בורח לפינה הקרובה, אבל הנגיחה שלו רעה. לא הייתה נגיחה. לא, הוא רצה לנגוח לרחוק, הוא פשוט פגש את הכדור לא נכון. שחר. ביתר תצא למתפרצת, התחושה היא שיותר ויותר שחקנים של מכבי פתח תקווה מצטרפים, זה יכול להוביל דברים טובים עבור ביתר. שעד סיום העונה, שני המשחקים שישארו לה, היא תתארח אצל חדרה ותארח את קריית שמונה. רגע, עושה רושם שתחגור היום רשמית את שערותה בליגה, אלא אם כן, מכבי פתח תקווה, ללמוד ניסיון של ניקולסקו, משאיר את הכדור, ושוויון! פתח של תקווה! הג'ינג'י מחזיר את לוזון אל התמונה. לא, הג'ינג'י בישל, הג'ינג'י בישל, תראה את הבישול, בר הוא זה שנוגח. אבל עידו שחר, האם היה נבדל? כנראה, מה אתה אומר? אני האם חושב, היה לא, נבדל? לדעתי לא. לדעתי דגני. גבולי מאוד. דגני, הוא עומד, הוא הכי קרוב לקו של השער. לסקו שחר, בר. אני לא בטוח, מוטי, אני לא בטוח שהשער הזה הוא חוקי. תסתכל עכשיו על דגני. לא עכשיו. לא דגני, מי זה כאן? זה דגני. זה דגני ובר. דגני, זה לדעתי, נראה כמו קו אחד. לדעתי דגני מבטל את הנגדל. בכל מקרה, שחר עם המסירה, לא יודע אם הוא ניסה לבעוט, אבל יצאה לו מסירה נהדרת. וערד בר, נמצא שם. ערד בר,
יש גול. יש גול, גני, שוויון, גני שתיים. האיש שעבד גם במחצית הראשונה, הוא טוב היום, הרד בר טוב היום, הוא עושה הגנה, הוא כל הזמן תוקף, הוא כל הזמן הולך קדימה, וראית איך הוא מסתנן ראשון, ומחזיר את מכבי פתח תקווה אולי לחיים. שער של בר, פתח תקווה ראויה לשער שוויון. הרד בר לא מפסיק להצטרף, מבקיע שער בחורה. בליגת הבורסה לניירות ערך, וזה שער יקר, ובוא נראה את התגובה הביתרית, שועה. הוא נכנס עם הרבה כוח, משאיר את הכדור לצד השני, ועוד עדיפה של ינקו. זה עוד לא נגמר, ביתר שוב, הפעם זה הולך החוצה, אבל אנחנו רואים את הטבלה הקטנה, עוד מעט נראה את ההילוך החוזר, אבל מכבי פתח תקווה עולה מעל נוף הגליל, וביתר ירושלים נשארת בליגה, כמובן נשארת בליגה, בלי קשר מבחינת ביתר הזה, אבל מבחינת ביתר זה עדיין לא משהו. לא, לא משפיע על כלום, אבל מבחינת מכבי פתח תקווה, כל נקודה קריטית פה, ולכן הנקודה הזאת כרגע שיש לה חשובה מאוד. מרה נכנס על חשבון אוחנה. ועדני מחליף את דוביה, שהיה פחות טוב בחלק הקדמי, כי בנדה פעיל מאוד, וניקולסקו מצוין. ניקולסקו הוביל לשער הזה, לשיתוף הפעולה של שחר ובר. עדני על הדשא. ושוב בנדה נשלח. ובנדה מהיר, אבל לא עד כדי כך. 2-2, משחק מצוין של מכבי פתח תקווה. וגם ביתר ירושלים. שוב, תראה פה את רוטמן. הקלות שרוטמן מקבל את הכדור בלי סגירה. מה, רוטמן עוד שנייה עם שלושה, אני לא חושב שיש לו אין לו אי פעם שלושה, רק שהיה ילד. לא, בנוער בטוח היה. אז קם סומרה על הדשא. ובינתיים תחתי כבר רוצה מהפך. הכדור הזה יש אל ניצן. והנה, שוב אנחנו מקבלים את הגבוליות הזו ואת ההחלטה הנכונה של השופט, של הכוון ושל אנשי עבר שגיבו עם הקו הזה, הקו הכחול. ושוב, ניקולסקו. ניקולסקו עושה עבודה מצוינת. ניקולסקו שחקן מהיר, הוא עושה פעולות מהירות, הוא עובר שחקנים, הוא מוסר מצוין. בעיניי, הוא לא תשע, הוא לא גולר, הוא לא חלוץ רחבה שעושה גולים, הוא דווקא נראה כמו מישהו שאו חלוץ שני ליד חלוץ או שחקן קו שיבוא מהצדדים, כי הוא מאוד מהיר והוא עושה דברים יפים. לשחר אגב זה בישול שלישי העונה, וזה 2-2, ומכבי פתח תקווה עוד יכולה לצאת מהערב הזה עם ניצחון. שחר אל בר, בר מצטרף בכל התקפה. מה רע על הדשא עבור יוסי אבוקסיס? אוחנה באמת היה בינוני במשחק הזה. כן, אבל הנגיעות שלו הן נגיעות חכמות. כל פעם שהוא מעורב, הוא עושה משהו, זה מסוכן. היה מעורב בשער הראשון, בישל פה את ההקבעה הקטנה הזאת מעל לתמיר עדי שנגח לו טוב. מרה עדיין לא תרם שום דבר מבחינת מספרים. בסך הכל עולה בערב להופעה ה-15 שלו. 16. הנה מרה, גני. עכשיו כהן. כהן מעביר את הכדור. ושוב בנדה. איזה כושר יש לבנדה, רץ על הקו. לא מתעייף. עכשיו שחר.
כהן. גני מנסה להעביר את הכדור ואין שם נגיעת יד למרות שדגני ביקש. הכדור של בר שהוא מחפש כל התקפה את הדרך קדימה, האם הוא מוכשל? ניר לוי מתעלם, הוא גם לא ביקש עבירה, ראית? הוא קם ישר, הוא פשוט איבד שיווי משקל בשינוי כיוון שהוא עשה. כהן משאיר את הכדור לבנדה, בנדה חותך, גני מגיב טוב. תשמע, יש עוד הרבה זמן לסיום, יש למעלה מ-25 דקות. ביתר ירושלים לאט לאט, אתה יודע, הולכת לאחור, מנסה לשמור על התוצאה הזאת. לדעתי זה שלב מוקדם מדי לחשוב על לסיים את זה עם 2-2. כהן. כן, אבל אתה יודע, הם שומעים את התוצאות במגרשים האחרים. כן, אבל הפועל ירושלים מובילה, אבל נוף הגליל צריכה לכבוש פעמיים כדי לסכן את ביתר. לא, כלומר, לא. גם אם ביתר מפסידה, היא נשארת בליגה. כן, אני לא מדבר מהבחינה הזאת של המצב בטבלה, אני מדבר על זה שבמשחק הזה הספציפי אתה רואה שביתר לאט לאט פחות חושבת התקפה. כן. עדיין במתפרצות היא כן תהיה מסוכנת. עושה את התנועה, כדור של מרה, והנה שואה. שואה לא יכול לבעוט, הוא חשב על זה לרגע, הוא כן מקפיץ את הכדור. בינתיים, האם בנדה סיים את חלקו? שחקן מנצח, בואו נבחר, תנסו לאפליקציה ספורט אחת, נכרו, אולי תזכו. אני מבין בבשר. קמפטאון, מבינים בגריל. אוהב איכות? אוהב ציון! תבדקו מי מאפשר לכם חתימה דיגיטלית מכל מקום. לאומי, הכי נוח. בום! מוזס בא! הולי מוזס! אורל דגני, 24 דקות נותרו בטדי, 2-2 בין ביתר ירושלים למכבי פתח תקווה, דקות חשובות מאוד למכבי פתח תקווה, גם לביתר, אבל בעיקר למכבי פתח תקווה, לקראת המשחק בשבוע הבא מול הפועל ירושלים, היא רוצה לבוא עם ניצחון. רף מייסטר. הנה חילוף שני של יוסי אבוקסיס, של אופילו פלייטר. ייכנס, שחקן מנצח, באו ביחו. יש טלוויזיות חכמות, ויש שיומי, מקבוצת המילטון. כמו למסע בעולם עם טיני טייז, עכשיו ברוכות ילדים במקדונלדס. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל מושלם. בואצ'י היה על הדשא, לא כיכב. ואפילו פלייטר עם שני שערים העונה. רבע של משחק בטדי. נחיאס מעביר את הכדור. עזריה מפספס. ושוב מכבי פתח תקווה. יוצאת קדימה לעוד התקפה. בנדה. עכשיו כהן פלייטר יוצא מזה, מעביר שמאלה. זהו רוטמן. עכשיו כהן מצטרף יותר במחצית הזו קדימה. שואה לאחור. גני.
אבל זה אריה. הקונט שבאים מקבל בתחתית ושוב יורדת אחורה. ובחזרה משגר כדור טוב, והנה שוע מגיע, ושוע משאיר את זה מצוין, ביטון בועט החוצה. שוב ירדן שוע, הוא כועס עכשיו על ביטון שלא הגביע חזרה, אבל תראה את שוע כמה הוא חכם, מצליח כאן להשתחרר, הוא רצה לבעוט, ראה שהוא לא יכול, רצה לבעוט עם שמאל, ראה שהוא לא יכול, אז הוא הוציא בסוף את הכדור, כדור טוב. השיפור של ביתר בהחזקה בכדור בגלל הכניסה של מרה, הוא חיזק להם את האמצע עם עזריה ותמיר עדי ביחד, הם מצליחים יותר לשלוט באמצע. מוכנה ברח הרבה לצדדים והשאיר את האמצע יותר ריק, מרה משחק באמצע והוא נותן להם עכשיו איזון שם. ופתאום אתה רואה את ביתר יותר עם הכדור? יותר עם הכדור, יותר חזקה באמצע. תמיר עדי יורד ממש לעמדת כמו בלם שלישי. כדי להתחיל את ההתקפות. לדעתי הם פשוט עברו לשלושה בלמים, כי תמיר עדי ממש משחק בלם עכשיו בין מחייס לדגני. אולי לכן אנחנו רואים גם את כהן עולה יותר. ככה זה נראה. כן, מועדי ישוע ביציע. 2-2. כהן. כדור של שחר. שחר הולך אל בנדה. בנדה בחזרה אל שחר. הופמייסטר. יש זמן לעקבים, זה טוב. והנה בנדה ינסה להגיע. נכנס טוב בנדה. מעביר כדור. זה בידיים של ניצן. אבל עוד פעולה טובה. כן, הוא מסוכן מאוד, הוא מהיר, הוא הולך עם כוח. הוא הוציא את הכדור לא טוב, הוא היה צריך להוציא אותו אחורה, אני לא יודע למה הוא נתן את זה ברוחב. לא הצליח. בידיים של השוער. כדור על שוע. והנה הצהוב של סניר. הספסל של מכבי פתח תקווה מתחמם. יש מתח. מאמן הכושר מקבל כרטיס צהוב. מאמן השוערים.
כדור של כהן, וכהן מסתדר עם זה ומקפיץ לרחבה. האם יהיה לנו כאן 3-2? 16 דקות וחצי לתוספת הזמן. מרה מעביר את זה שמאלה, מחיאס, שואה, שוב חוזר אורן ביטון הרבה יותר גבוה עכשיו, גם כהן מצד שני משחקים יותר גבוה, כי העובדה שביתר עברה לשלושה בעלמים משחררת אותם לצאת הרבה יותר קדימה. שואה רוצה לקבל את הכדור, הכדור הולך לאחור, גם דגני מתפנה, גני מחזיר את זה שמאלה. כאן פתח תקווה נעלמה, יש לה, הייתה לה את ההברקה הזו עם בנדה, אבל ב-6-7 הדקות האחרונות השליטה של ביתר בקישור, וזה משמעותי. עזריה רוצה בחזרה, הכדור עולה וזוכר. מה שנראה זה שמכבי פתח תקווה היא תעיפה, השחקנים שלה עבדו ורצו ומתחילים לאט לאט להיות עייפים. הנה דור אלו כבר בקושי לעמוד על הרגליים, שמענו את נטע קודם שדיברה על זה שהוא לא שיחק הרבה זמן, וזאת ההשפעה. שחקן מנצח, בואו נבחר. חוויית קנייה בליגה אחרת. בית אחד להשתלות שיער, הילד גיא. רוטמן, הנה עולה הכדור ועוד קרן. ראשון וזוכה בכדור, עוד 14 דקות נותרו. מכבי פתח תקווה בדרך למשחק שישי ברציפות ולא ניצחון. אם היא תישאר היחידה בפלייאוף התחתון בלי ניצחון גם אחרי המחזור הזה, בואו נבחר שוב שחקן מנצח. חוויית קנייה בליגה אחרת. בית אחד להשתלות שיער, הילד גיא, כוכבית 21-27. אלו יוצא, אליהו על חשבונו. אליהו שרוב העונה היה המגן המוביל של מכבי פתח תקווה. קולסקו מנסה להגיע, מחיאס. גם איתן אזולאי נכנס חשבון בר, שהתעייף. הוא היה מצוין. היה מצוין, היה בעיניי, היה, הוא ביחד עם עידו שחר היו טובים מאוד בקישור. גם ניקולסקו עושה עבודה טובה בהתקפה. אז אולי בא לקבל כדור ראשון.
הכדור הזה הולך שמאלה. כהן מקבל. שחר. מייסטר. זה לא מדויק וחוזר אל אורן ביטון. וביטון יחפש את פליאופילו או את רוטמן. רוטמן מגיע ראשון. רוטמן בין שניים. עוצר, ממתין. ביטון כבר עוקף אותו ומקבל את הכדור. אבל רק פליאופילו פלייטר ברחבה זה מעט מדי. ה-2-2 הזה מתאים ליוסי אבוקסיס לסגור את העונה. הוא עבר לשלושה בלמים, קודם כל להיות חזק מאחורנית, לא להיות מופתע פתאום מאיזה שער שלישי של מכבי פתח תקווה. אם באיזה מתפרצת הוא יצליח לגנוב גם את הגול וינצח, מה טוב, ואם לא, גם התיקו הזה ישיר את ביתר ירושלים לנושא. אתה לא אומר שהמשחק הזה שווה עוד שער? שווה. כי אני כן מרגיש את זה. הנה עוד הרחקה. שחר מרחיק, למרות שמכבי פתח תקווה בירידה. מכבי פתח תקווה בעיניי בעיקר התעייפה. בדיוק. זה לא שהם פתאום הם הפסיקו לשחק, הם פשוט הרבה יותר קשה להם. עדני שנכנס בינתיים לא תרם כלום. אתה יודע, דיברנו על דומביה שיצא. הוא לא נגע בכדור. עדני לא נגע בכדור. לא. אולי הוא שומר לנו נגיעה אחת שתהיה גול. יכול להיות, נגיעת הזהב. הוא בעיקר עוזר להגנה בשלב הזה. שוב ביתר משחקת באג'נדה של אבוקסיס, להעביר את הכדור מרגל לרגל, להעביר את השעון. רוטמן. ברגע שיש להם שלושה בלמים שהם לא תחת לחץ של שחקני פתח תקווה, אז קל להם גם להחזיק בכדור. אתה רואה מה הם עושים? פשוט מעבירים את הכדור בין הבלמים לקשר, מעבירים צד. עכשיו כהן. כהן עובר, מעביר את הכדור! כמעט שער עצמי. זו תהיה קרן. זה נראה, אבל אני חושב שינון אליהו ידע בדיוק מה הוא עושה בהרחקה הזאת. מי שפספס את הכדור, פלייטר. למה הוא עושה? אבל זה לא היה כל כך רחוק. פלייטר. שועה יורד, זרין. קרן לביתה ירושלים. זר יגיע ראשון לכדור. שועה לא הצליח אמנם בעצמו היום לאיים יותר מדי, אבל כמה מסירות חכמות שלו, גם בישול השער. ואתה מרגיש שהקו הקדמי בנוי סביבו. של שועה? כן. בעיניי אין לידו חלוץ מספיק טוב. אין לביתה ירושלים חלוץ 9 תותח, אבל שועה יודע לתת את המסירות ולעשות את בישולים האלה של השחקנים שבאזורים שלו. כן, שער השני. בישול רשום על שמו. בינתיים הפועל ירושלים עם 2-0. גררו מקרב את הירושלמים לעוד עונה בליגה הבכירה. דרך עוד ארוכה. דרך עוד ארוכה, אבל תשמע, זה קריטי. זה ניצחון ענק. זה 3 נקודות קריטיות, כמובן. שוב התקפה של מכבי פתח תקווה. זיו אריה היה שומע אותך אומר את זה. לא, לא, הייתי חוטף, אני יודע. הוא מתנפל עליך. אני יודע, אני יודע, סליחה. לא התכוונתי. טיים אחיאס נמצא שם. פתח תקווה נרגעה. כמו שאמרת, היא תעיפה, אין שום דבר מהצד שלה. בואו נראה את הטבלה. אז כרגע הפועל ירושלים 27, נוף הגליל במקום האחרון עם 24. מכבי פתח תקווה תפגוש את הפועל ירושלים במחזור הבא. ניצחון שלה, והיא עוברת את הפועל ירושלים. השבוע הבא הקרב הזה, מכבי פתח תקווה, הפועל ירושלים, הופך להיות למשחק העונה. משחק העונה? זה יהיה המשחק בעיניי שאחרי אתה יורד את השנייה. אתה יודע, נוף הגליל עדיין יכולה לנצח בשבוע הבא גם,
ולהפוך... יש סיטואציה שלמחזור הסיום הגיעו שלוש קבוצות עם אותו מספר נקודות. אתה יודע למי יש הכי הרבה מזל? למי? מכל הפלייאוף התחתון הזה, מהפועל חיפה. אם הפועל חיפה הייתה עם איזה שלוש נקודות פחות, אני לא יודע איך הייתה שורדת את העונה הזאת, כי... הסיום של ה... עצוב. אומלל. כל הגדרה תעבוד. אבל במחנה הביתרי ראינו שם את אלי יוחנה ואת השריף שיושב לידו. הכל רגוע. ועוד שש דקות זה יהפוך להיות רשמי. תשמע, הם נופלים מהרגליים, שחקני מכבי פתח תקווה. הם פצועים, מתוחים, ולא רק מתוחים מנטלית, גם פיזית. בנדה כבר בפעם השנייה. צריך לעשות שינוי, עומר גולן. שחקן מנצח, אפליקציית ספורט אחת, זמן טוב לבחור. לא צריך להגזים, צריך להיות מקצוענים, מקצוענים שפועלים בשבילך. בנק הפועלים. איטליה אצלכם במטבח. למינה משטחי יוקרה. זו תאונה, לסגור ביטוח בלי לדעת מה אתם מקבלים, זו תאונה. ביטוח ישיר. טוקלומטי נכנס, בנדה יורד, בנדה פשוט גמור. וגם הופמייסטר יוצא, עמית מאיר על הדשא. כן, עמית מאיר במקום הופמייסטר, ובנדה תדע לך שגם היה בין הטובים של מכבי פתח תקווה היום. עשה הרבה מאוד פריצות מהירות וסיכן בכניסות שלו לרחבה. אותי, אנחנו כבר רבע שעה לפחות לא רואים שום דבר ממכבי פתח תקווה. נעלמה, נעלמה, היא פשוט, היא גמורה. שאלה, בעיניי, זהו, זה עייפות. היא גמורה, גמורה מהעייפות. יש פה הרבה שחקנים שלא שיחקו הרבה זמן והם גמרו את האוויר. הרד בר. בינתיים. הרד לא. בר היה מנוע באמצע, ברגע שהוא יצא הכל נעלם. שוב פתח תקווה, שלוש דקות אחרונות. עוד כדור ארוך, לא, לא. השחקנים היפים לא שולחים כדורים כאלה. גם לא לשחקנים מאוד רעננים. לא רק בפתח תקווה היפים. ביטון ימשיך עד הסוף, שתי דקות וחצי נותרו למשחק הזה. הנה הצדיקים שהגיעו כדי לעודד את מכבי פתח תקווה. אז אולי, קח את הכדור אליהו. ניקולסקו לא ראינו כבר הרבה זמן. ניקולסקו נעלם כי הקבוצה נעלמה והוא תלוי בכדורים שהוא מקבל, הוא הפסיק לקבל כדורים. שתי דקות. דיניז. הנה כדור של אליהו, כדור טוב! ואיזו הזדמנות! איזו הזדמנות, עדן איי.
אני הבטחתי לך נגיעה אחת שלו. נגיעה אחת. שהיא תהיה השאר. אני חושב שגם היה נבדל. לא, לא היה נבדל. היה כדור ענק. הוא קיבל כדור גדול. פשוט כדור מושלם. רק לשים נכון את הרגל. אוי, אוי. הנה, תראה את אבי לוזון. דינון אליהו עם הכדור הנהדר הזה. בשבוע הבא, המשחק. פועל ירושלים מול מכבי פתח תקווה. וואו. פועל ירושלים? מערכת. מכבי פתח תקווה שוב כאן. כן? פתח תקווה תגיע שוב לטדי. פועל ירושלים? ננצחת היום בסמי עופר. וצריך לזכור, למרות איך שמכבי פתח תקווה נראית, למרות שהיא צוברת מתוך 18 נקודות אחרונות רק 3, 1-0 קטן מול הפועל ירושלים, והיא תקפוץ מעליה בטבלה. ולכן הכל פתוח. הנה זריאן, הדקה ה-90, עוד רגע מסתיימת, עוד מעט נראה כמה זמן מוסיף ניר לוי למשחק הזה. שבוע הבא נוף הגליל, נוסעת לקריית שמונה. משחק לא פשוט בכלל. נמצא בכושר הכי טוב בפלייאוף התחתון. ארבע דקות, האם תהיה לנו כאן הכרעה? אך, איך עדן היה יכול לסדר את לוזון, את גולן. אבל זה עוד לא נגמר. הוא משאיר את הכדור ימינה, וגם שחר מצטרף מהכדור הזה, אל ניקולסקו. ביתר יורדת לאחור, ויכולה, עלולה לשלם על כך. ירדן כהן, עם כדור, הישר אל איתמר ניצן. לא יודע מה הוא ניסה לעשות. תוספת הזמן. גם דוף הגליל נכנסה לתוספת הזמן. והקהל של ביתר חוגג את ה-2-0 של הפועל חדרה מול נוף הגליל, מה שקובע בוודאות באופן רשמי ביתר ירושלים נשארת בליגה. גני מיר את הכדור שמאלה, לזכור שבמצב העניינים הזה מוטי, ניצחון של הפועל ירושלים בשבוע הבא, היא תישאר בליגה. לא משנה מה נוף הגליל תעשה בשני מחזורי הסיום. בזכות הפרש השערים העדיף שלה. אבל אם היא מנצחת בשבוע הבא הפועל ירושלים, זה את מכבי פתח תקווה. אז היא בעצם סוגרת את הסיפור. סוגרת עניין. ניצחון שלה בשבוע הבא כאן, היא נשארת בליגה. לא צפוי שנוף הגליל תנצח פעמיים 4-0 או 5-0. שני המחזורים, ולכן כל ברגליים של שחקני הפועל ירושלים. אבל היא לא מנצחת, נוף הגליל כן, הכל נשאר פתוח לקראת מחזור הנעילה בעוד שבועיים. בינתיים עדנה משאיר את הכדור, שחר שם, מעביר למרכז! קרן למכבי פתח תקווה. יעקב מפין על עומר גולן. אולי גולן יגיד לו יאללה תעלה, אבל כל נקודה חשובה, ועדיף להשאיר אחת בכיס מאשר לאבד אותה כדי להמר על עוד שתיים. ולרחבה נכנסים עכשיו שישה בלבן. איזו הזדמנות למכבי פתח תקווה. דקה אחרונה, הכדור מורחק, מגיע לאדנה. מכבי פתח תקווה עם הזדמנות אחרונה, אבל ניצן לוקח את הכדור. ולא ממהר. למה למהר? אבי לוזון.
במתח אדיר. ודווקא התוצאות של הערב הזה עדיין משאירות את פתח תקווה, כשהגורל ברגליים של שחקניה. היא צריכה לנצח שני משחקים והיא נשארת. נכון, היא עדיין תלויה בעצמה. עדנאי, בכל זאת, פתח תקווה, עם עוד הזדמנות, אליהו, יש עבירה, ושוב יעלו כולם למעלה. עכשיו זה באמת מצב אחרון. האנשים האלה כבר לא במתח, הם נשארו בליגה. נוף הגליל מפסידה. בכל זאת, המצב האחרון הזה יכול להשפיע מאוד על גורלה של פתח תקווה. הכדור האחרון במשחק עולה, ניצן, לוקח אותו. שריקת הסיום, ביתר ירושלים נשארת בליגת הבורסה לניירות ערך אחרי מסע החלצות בפלייאוף התחתון. נקודה מספיקה לערב הזה כדי לשרוד, והכל הכל מתנקז לשני מחזורי סיום דרמטיים בפלייאוף התחתון בשבוע הבא, ראש בראש שלא היה כמותו שנים, קרב כאן בירושלים בין הפועל ירושלים למכבי פתח תקווה. אם מכבי פתח תקווה מנצחת כאן, יוקפת את הפועל ירושלים, הכל הכל פתוח. תשמע, מבחינת מכבי פתח תקווה היא לא צריכה לרדת היום מאוכזבת, היא מרגישה שאולי אפילו פספסה ניצחון, כי במחצית הראשונה היא הייתה טובה, היא ספגה שני שערים שטותיים שהיא לא הייתה צריכה לספוג, אבל היא שיחקה לא רע מבחינה התקפית, ולקחת את הנקודה היום, זה נקודה יקרה מאוד, ששווה הרבה למכבי פתח תקווה. כן, עכשיו, שוב, נוף הגליל כמובן, אם היא לא מנצחת בשבוע הבא, היא תרד ליגה, היא חייבת לנצח בעצם, מוטי, את שני המשחקים שנשארו לה. כן. נוף הגליל, גם מכבי פתח תקווה, צריכה לנצח פעמיים כדי לשרוד, בטח בשבוע הבא את הפועל ירושלים, ותשמע, היא יכולה להישאר גם עם ניצחון בשבוע הבא וטקו, אם הפועל ירושלים ממש רוצה לבעוט בדלי. כלומר, הרבה אפשרויות, הכל פתוח. כן, תראה, נוף הגליל יוצאת לקריית שמונה למשחק מאוד קשה, וזה הקרב, הקרב יהיה פה בשבוע הבא בטדי, זה הקרב, זה בעיניי קרב העונה.